ויהי דבר אדוני אל יונה בן אמיתי לאמור, קום לך אל נינווה העיר הגדולה וקרא עליה, כי עלתה רעתם לפני. ויקום יונה לברוח תרשישה מלפני אדוני, וירד יפו, וימצא אונייה באה תרשיש, וייתן שכרה, וירד בה לבוא עמהם תרשישה מלפני אדוני. ואדוני הטיל רוח גדולה אל הים, ויהי סער גדול בים, והאונייה חישבה להישבר. ויראו המלאכים ויזעקו איש אל אלוהיו, ויטילו את הכלים אשר באונייה אל הים להקל מעליהם. ויונה ירד אל ירכתי הספינה, וישכב וירדם. ויקרב אליו רב החובל ויאמר לו, מה לך נרדם? קום קרא אל אלוהיך, אולי יתעשת האלוהים לנו ולא נובד. ויאמרו איש אל רעהו, לכו ונפילה גורלות, ונדעה בשל למי הרעה הזאת לנו. ויפילו גורלות, ויפול הגורל על יונה. ויאמרו אליו, הגידנה לנו, באשר למי הרעה הזאת לנו, מה מלאכתך ומאין תבוא, מה ארצך, ואי מזעם אתה. ויאמר עליהם, עברי אנוכי, ואת אדוני אלוהי השמיים אני ירא, אשר עשה את הים ואת היבשה. ויראו האנשים יראה גדולה, ויאמרו אליו, מה זאת עשית? כי ידעו האנשים כי מלפני אדוני הוא בורח, כי הגיד להם. ויאמרו אליו, מה נעשה לך וישתוק הים מעלינו? כי הים הולך וסוער. ויאמר עליהם, שאוני והטילוני אל הים, וישתוק הים מעליכם. כי יודע אני, כי בשלי הסער הגדול הזה עליכם. ויחתרו האנשים להשיב אל היבשה ולא יכולו, כי הים הולך וסוער עליהם. ויקראו אל אדוני ויאמרו, אנא אדוני, אל נא נובדה בנפש האיש הזה, ואל תיתן עלינו דם נקי, כי אתה אדוני כאשר חפצת עשית. ויסעו את יונה, ויטילוהו אל הים, ויעמוד הים מזעפו. ויראו האנשים יראה גדולה את אדוני, ויזבחו זבח לאדוני, וידרו נדרים.